חג שמח לכולכם. אנחנו נמשיך היום לחפור בתוך המעללים של הפרנקוס בסלוניקי ולראות לאן הובילה התופעה הזאת של אנשים אשר חוסים בחסויות של קונסוליות זרות בקהילה. בסוף השיחה הקודמת שלנו הזכרתי את שני סלעי המחלוקת אשר נתגלעו בין הפרנקוס לבין הקונסוליה הצרפתית בין השנים 1730 ל-1750. אחד מהם היה הזכות של שהם תבעו להשתתף במשלחות רשמיות של הסוחרים הצרפתיים כאשר הקונסול והסוחרים באים לחלוק כבוד לאנשי אצולה צרפתים שמבקרים בעיר או לאנשים מן האדמיניסטרציה העות'מאנית הגבוהה בעיר לרגל ימי החג שלהם. ובכן, כפי שאמרתי, החלק השני לגבי החלק השני, הסוחרים הצרפתים ויתרו. טוב, שהפרנקוס יבואו איתם. הם ויתרו מפני שהקונסולים שלהם לא הסכימו לוותר, ולא הסכימו לוותר על ההכנסה מן הסוחרים היהודים. לגבי מיסי היציאה שאותם סרבו הפרנקוס לשלם, ואני מזכירה, המיסים האלה שהם ניסו להיפטר מהם היו על סחורות שהועמסו בסלוניקי על אוניות זרות, לא על אוניות צרפתיות, ואשר יועדו לנמלים זרים. לכאורה לא היה להם שום קשר עם צרפת, אבל הקונסוליות הצרפתיות ברחבי הלבנט לא ויתרו על ההכנסה הזאת, והפרנקוס איימו עליהם שהם יעזבו לחסויות אחרות. בסופו של דבר, אחת המשפחות, אחת הפירמות המשפחתיות של הפרנקוס, הפירמה של מורפורגו, של דוד מורפורגו וספילי, עזבה על הרקע הזה את החסות הצרפתית ועברה לחסות הולנדית בשנת 1729. כעבור שנים ספורות, ב-1732, התיישבו בסלוניקי שתי משפחות שהיו שותפות לעסקים, שתי משפחות נוספות מליבורנו. האחת משפחת הנריקז מירנדה, והשנייה המשפחה של פרננדס דיאס. ולכל הפחות משפחת פרננדס דיאס תמלא תפקיד מאוד מרכזי בהיסטוריה של יהודי סלוניקי גם בהמשך. מיד לאחר ההתיישבות שלהם התחילו להתדיין על הדרואה דה סורטי, כלומר מס היציאה על סחורות שמועמסות על אוניות שאינן צרפתיות ואשר מיועדות לנמלים שהם לא בצרפת. הסוף היה שהם תבעו את הקונסוליה הצרפתית לדין. והמשפט הזה התארך והתארך מכיוון שככל שהזמן התארך הם הוכרחו עדיין לשלם את המיסים, והם הבינו את זה שהמשפט נשרח בעקב כך. אבל לכל הפרשה הזאת היה גם רקע וזרמי עומק שתכף נדבר עליהם. הרקע שעמד מאחורי ההתעקשות הזאת היו שינויים
במערך הגיאופוליטי הבינלאומי. והשינויים האלה הובילו בסופו של דבר את הצרפתים לוותר על מס היציאה בשנת 1749. כפי שתראו, זה היה קצת מאוחר. מה שקרה היה כדלקמן. בשנת 1737 מת אחרון הדוכסים לבית מדיצ'י, אשר משלה בדוכסות הגדולה, ז'אן גסטון דה מדיצ'י, והטוסקנים החליטו שהם יזמינו את הדוכס פרנסואה מלורן שיהיה הדוכס שלהם, והוא אכן הגיע לטוסקנה, לפירנצה. זמן קצר אחר כך הוא נשא לאישה את הקיסרית מריה תרזה מאוסטריה, ולמעשה כל טוסקנה, כל הדוכסות הגדולה של טוסקנה נהפכה לחלק מהאימפריה הרומית הקדושה. לא עבר זמן רב והוא הוכתר גם כן לקיסר, והדוכסות ניתנה לבנם של השניים, לבנם של מריה תרזה והבעלה שכעת נקרא פרנץ הראשון, הלוא הדוכס לאופולד השני, אשר משל בטוסקנה מ-1745 ועד 1790. עכשיו, מה שקרה הוא שכפי שאמרתי, טוסקנה נהפכה חלק מן האימפריה הרומית הקדושה, והסוחרים האלה, הפרנקוס, פתאום מצאו את עצמם במצב חדש. כבר לפני כן, עוד לפני, כשהדברים האלה רק התבשלו, וכאשר הם התקוטטו עם הצרפתים על עניין מיסי היציאה, הם אמרו להם וכתבו להם בכמה הזדמנויות שהם סוחרים. בעוד הסוחרים הצרפתים מוצאים גאווה וחשיבות, חשיבות לאומית בחסות הצרפתית, הם סתם סוחרים, מה שהם רוצים זה לעשות כסף. למעשה המטרה שלהם היא לצבור הון מספיק כדי שהם יוכלו לחזור לליבורנו ולהמשיך במסחרם משם. זה לא היה מדויק, רובם ככולם נשארו בסלוניקי, אבל זה מה שהם אמרו. בכל מקרה, הם הדגישו שאין להם שום קשר נפשי או זיקה לצרפת. זה עניין של דוחיות בלבד. הם בכלל לא היה להם שום מיסוסים לומר כך לצרפתים. והנה עכשיו, הם פתאום נפתחו לפניהם אפיקים חדשים לגמרי. באותו זמן גם האימפריה הרומית הקדושה קיבלה קפיטולציות משלה, והקונסול הבריטי בסלוניקי, מיסטר פרדייס, שהפרנקוס קראו לו סניור פרדיזו, רכש את רישיון לייצג את האימפריה הרומית הקדושה בסלוניקי. ואז הוא הציע כל מיני הטבות לפרנקוס, ביניהם ביטול מס היציאה, וכל הסוחרים מלבד פרננדס דיאס עברו אליו. אם כן,
יש כאן זרמי עומק שהשפיעו על הצרפתים גם כן לשנות את יחסם אל הסוחרים האלה, לפרנקוס, בהיות שהייתה להם תחרות רצינית. הפרנקוס כבר לא היו זקוקים להם בכלל. זה מעניין לראות אבל שהתנועות האלה של הסוחרים מחסות אחת לשנייה היו לכל הכיוונים. למשל משפחת מרפורגו שעברה לחסות ההולנדית לאחר שהצרפתים ויתרו על מס היציאה חזרה לחסות הצרפתית. כך שהאנשים האלה, כמו שהזכרתי בשיחה הקודמת, הם פשוט עשו שופינג בין החסויות השונות. דבר מאוד מאוד מעניין הוא שהנושא הזה של החסות פתאום הביא ליהודים העשירים ביותר בסלוניקי איזושהי הערה. היו שם כמה יהודים עתירי ממון שהיו עשו עסקים עם הממשל העות'מאני וצברו הון גדול. והאנשים האלה הסתכלו על הפרנקוס ואמרו לעצמם, רגע אחד, למה אנחנו לא יכולים ליהנות מאותה יוקרה ומאותו מעמד חברתי שממנו נהנים הפרנקוס האלה? כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לרכוש חסות של מדינה זרה. הבעיה הייתה שהם היו נתינים עות'מאנים, ובתור נתין עות'מאני שיושב באימפריה העות'מאנית, לרכוש חסות של מדינה זרה, זאת הייתה בעיה. אבל כשיש לך כסף, לכל דבר יש פתרון. איך אומרים? הכסף יענה את הכל. אני אביא כאן דוגמה למקרה אחד. זהו מקרה שמייצג רבים אחרים. באמצע המאה ה-18 התבונן יהודי בשם אשר אברבנאל סביבו ואמר לנפשו בדיוק את הדברים שאמרתי לכם. מי הוא היה אשר אברבנאל? אשר אברבנאל, על פי שמו אתם כבר מבינים, היה בן למשפחה יהודית ספרדית מאוד מיוחסת, עוד מספרד ומאיטליה, והוא עצמו היה יהודי עתיר נכסים, כבד באושר ונכסים, שהיה בעת ובעונה אחת גם פרנס של הקהילה, גם האיש שהיה ממונה על אספקת הטקסטילים למדי היניצ'רי, והיה גם מתווך בין הקהילה לבין הקונסוליה הצרפתית. אני רוצה רגע אחד להקדיש כמה מילים לעניין הזה של הממונה על הספקת בדי היניצ'רי. ברור לכם מן השיחות הקודמות שבפועל כבר לא עבר שום בד, שום יריעת בד לא עברה מידי הקהילה לידי היניצ'רים.
הוא היה למעשה חוכר מס הגולגולת של הקהילה. הוא שילם את מס הגולגולת של הקהילה לשלטונות האוסמנים, וגבה את הכסף הזה מן היחידים בקהילה. זה היה מין כאילו, כאילו שהאימפריה קנתה בדים, והקנייה הזאת נעשתה בכספי מס הגולגולת. אבל למעשה זה לא היה כך. המס הגולגולת פשוט הועבר לידי המדינה העוסמנית. הפונקציה שלו הייתה רק בתואר. מה זה כן אפשר לו? זה אפשר לו לקנות את הגיזה של הכבש המקדוני במחירים זולים ולמכור אותה ביוקר לסוחרים זרים בסלוניקי. טוב, האיש הזה שהיה, היו לו עסקים רבי אנפין, כמו שאתם מבינים, המגע הראשון שלו עם הקונסוליה הצרפתית למשל היה כשהוא ביקש ללוות כסף כדי לשלם את מס הגולגולת של הקהילה. כלומר, הוא היה ערב להלוואה הזאת. זאת הייתה הלוואה מאוד גדולה, אם אני זוכרת טוב, של 7,200 גרוש של סביליה. זה, הגרוש היה מטבע כסף, והם הבינו שהוא ערב לסכום הגדול הזה. לאיש הזה, לאשר אברבנאל, היה שותף בשם דמאיו. האיש הזה, דמאיו, יצחק דמאיו, היה המתורגמן של הקונסוליה הבריטית, וככזה נהנה מחסותה. ואשר אברבנאל, שהתחיל להסתובב בקונסוליות למיניהן, אמר בנפשו שגם הוא רוצה חסות כזאת. אז כמו שאמרתי, הייתה לו בעיה, אבל הכסף עונה את הכל. אני לא יודעת איך, אין לי שום רישום על זה. הוא הצליח להגיע לכלל הסכם עם השער העליון, לפיו הוא יוכל להיכנס תחת חסותה של הקונסוליה הבריטית בסלוניקי. ויקבל כתב החסות ברט כזה. לא ברור בתור מה, כי הם לא היו צריכים עוד בתור גמן. אבל כנראה שהוא שילם להרבה אנשים הרבה מאוד כסף כדי לרכוש את המעמד הזה. הבריטים היו באיזה ספק, הייתי אומרת. הם אמרו, תראה, אתה גם עושה עסקים עם הקונסוליה הצרפתית. אתה גם ממונה על העניין הזה של בגדי המלך. אתה גם פרנס של הקהילה היהודית. איך כל זה ילך עם החסות שלנו? אברבנאל אמר להם שאין שום בעיה. והוא הבטיח להם בהבטחה מאוד רצינית שהוא יתפטר מכל התפקידים שלו. הוא לא יהיה פרנס, הוא לא יתעסק בבגדי המלך, והוא לא יתווך שום דיווחים בקונסוליה הצרפתית. וזה מה שקרה. הוא קיבל
את החסות הבריטית. למה אני מעריכה בדיבור על האיש הזה, אשר אברבנאל? אשר אברבנאל הוא משל ודוגמה למה שהולך להתרחש במשך המאה ה-19. אנשים רבי כוח, אנשים עשירים, מן הנתינים העות'מאנים בקהילה היהודית, ימצאו דרכים לרכוש חסויות זרות, ועל ידי כך הם ייצרו מעמד חדש, מעמד של אנשים מאוד מאוד עשירים שאינם מחויבים לקהילה, מפני שהם לא שילמו מיסים לקהילה, הם היו פטורים מתשלום המיסים, בעלי פריבילגיות יוצאות דופן שמאפשרות להם להתעשר עוד יותר, ובמובן מסוים מנתקות אותם מן הגוף האורגני של הקהילה היהודית. הניתוק הזה הוא רב משמעות, הוא יצר חברה של אנשים שהם ברובם עניים ואפילו עניים מאוד. בתחילת המאה ה-19 כמעט שאין מעמד בינוני, ושכבת דקה של אנשים מאוד עשירים שלמעשה ניתקו את עצמם מן האחריות לעניים. זה, הסידור הזה לא יעבוד הרבה זמן, מפני שאיך כתב ג'ון דון, אדם איננו אי. הם יצטרכו בסופו של דבר להיכנס לעובי הקורה של קיומה של הקהילה היהודית, ולשאת לכל הפחות בחלק מן האחריות לקיומה ולהתפתחותה. ועל כל הדברים האלה אנחנו נשמע בשיחות הבאות. אני רק אוסיף עוד מילה אחת לפני שניפרד. בשנת 1797, כשנפוליאון התרוצץ באזור, כיהן בסלוניקי קונסול צרפתי בשם פליקס דה בוז'ור. ופליקס דה בוז'ור כתב כדברים האלה על הפרנקוס. הוא כתב, תחת אזור שיפוטי בסלוניקי ובעיר לאריסה מצויים כמה יהודים עשירים מאוד, מאוד מאוד עשירים, ואני הפצרתי בהם לממש את רכושם ולעבור לצרפת, ששם הם יהנו מכל הזכויות האפשריות. והם ענו לי שאם הם היו רוצים לעבור לאיזשהו מקום, אז בוודאי שצרפת הייתה המקום החביב עליהם ביותר, אבל הם מתקשים לעזוב את קברי אבותיהם. זה מה שהם ענו לו. הוא היה מאוד מוכזב מהעניין הזה. אז אם כן, אנחנו ניפרד ברגע זה מן הפרנקוס, ו
מן האפשרות שניתנה להם להיות אזרחים שווי זכויות בצרפת, ונראה בשיחתנו הבאה כיצד קהילת סלוניקי מנווטת את דרכה במאה ה-19, כאשר יוון נחלצת מן השלטון העות'מאני ומוקמת המדינה היוונית המודרנית. חג שמח לכולכם.